אני רוצה לראות נוסחה, למעשה אני מראה רק את הקצה שלה, זו אחת הנוסחאות שאני יותר אוהב להשתמש בה, לכל מיני מודלים מורכבים, אבל כאן אני רק רוצה לראות את השימוש שלה. כתבתי את שמי בתא D4. כאן כתבתי D4. וכאן אני רוצה לדעת איזה שם כתוב ב-D4. אז אם אני אכתוב שווה ואתה הזה, הוא יגיד לי D4. אז איך אני יכול להגיד, על פי הכתובת שכתבתי כאן, תביא לי מה שנמצא בתוכו. זה נקרא כינון עקיף. Indirect שווה Indirect. והפונקציה הזאת של Indirect כמובן נמצאת בקבוצה שלנו, בדיקת מידע ועיון. הנה כאן. והיא אומרת, תראה לי תא מסוים שבתוכו כתוב כתובת. וזה הכל. ואז היא אומרת, אוקיי, בקטע הזה כתוב זוהר סאקס. יפה. כלומר, כאן יש לי D4. ומה כאן? כאן D3 יהיה כתוב מוישה גויז. מוישה. אם אני אוכל איכשהו שלא יהיה כתוב כאן D4, יהיה כתוב D3, אז אני אתן את מוישה. איך אוכל לדעת מה כתוב? אז בואו נכתוב כאן את מספר השורה, 3. או 4. אז בואו נכתוב השורה. עכשיו תראו, אני לא הולך לשנות את זה ל-D3. אני הולך לעשות דבר שכזה. שווה, אני כותב D בתוך מרכאות, ואני מוסיף לו עם הסימן shift ו-7, מה שנקרא ampersand end, את המספר הזה כאן. אז קיבלנו כאן שווה D3. כלומר, השלוש הזה גורם לזה להשתנות. אם אני אקח 4, אז יהיה פה D4. מכיוון שזה D4, אז זה מסתכל על מה שכתוב כאן ומוציא מהטבלה את מה שיהיה שם. אז הנה כאן מוישלה וכאן D3. אז זה בערך הרעיון הקטן שעומד מאחורי אינדירקט. ואפשר לבנות, כלומר, אני יכול לפצל כאן את ה-D ואת ה- גם את העמודה, גם את השורה, ולבנות מודל שלם שיודע להסתכל על טבלאות ולתת למשתמש להחליט על איזה עמודה אתה רוצה, באיזה שורה אתה רוצה, וככה. אז זה בערך הרעיון מאחורי זה, באחד הקורסים המתקדמים יותר כאן בקורסים שלנו, אני באמת אכנס לעומק ואראה לכם איך משתמשים באלמנט הזה.